י"ד, פסוק י"ד. וישמע אברהם כי נשבע אחיו. וירק את חניכיו ילידי ביתו 18 ו-300 ילדיו אדם. חניכיו ילידי ביתו. יש לי פה בעיה מסוימת. ילידי ביתו, למה ילידי ביתו? למה לא... לא... הוא יחיה חניכיו ילידי ביתו. כתוב הנפש אשר עשות בחרן, הוא הביא איתם, הם לא נדעו אצלו. נפש אשר עשו בחרן, למה את אלה הוא לא לקח? למה הוא לקח רק ילידי ביתו? אינני יודע לענות על השאלה הזאת, יש לכם אולי תשובה. למה תפקיד ידי ביתו? זאת אומרת, כנראה לא את כולם הולכה. רק אלה שכבר מקטנות גדלו אצלו. וירק את חניכיו, מה זה? אומר תרגום, זירז אותם, הכין אותם, צייד אותם בנשק. חניכיו, חז"ל אומרים חניכו, כאילו לשון יחיד, שזה עיקר היה אליעזר. אבל אליעזר לא היה יליד ביתו, אני קצת מתקשה כאן להבין. זרז פירוש חינוך? זה ירד אותם, זאת אומרת, הכין אותם, צייד אותם. גם כן. זאת אומרת, הכין אותם, זה לא... חז"ל אומרים שהם שאלו אותו, איך זה יכול להיות, מה אתה חושב? יונתן בן עוזיאל אומר ככה, בחר מהם, הם לא רצו ללכת. יונתן אומר פה שהם לא הסכימו לצאת איתו למלחמה. צייד אותם לקרב ולא רצו ללכת, בחר את אליעזר. הגימטריה של אליעזר זה 318. אלמלא מה שהוא אומר כאן, הייתי מפרש מה הכוונה אליעזר. אליעזר היה העיקר, הוא שכנע את היתר לבוא איתו. כי אחר כך כתוב, חוץ מה שאכלו הנערים, היו איתו עוד חיילים. ואני לוקח את העניין הזה בגלל ההמשך, בהמשך כתוב כך. פסוק כ"ד, בלעדיי רק אשר אכלו הנערים וחלק אנשים אשר הלכו איתי, אני ראש כל מהם רואים ויקחו אחד גם. רואים שהלכו איתו עוד אנשים. זאת אומרת, לכן אני רוצה לפרש שאליעזר היה עיקר, הוא שכנע איתם לבוא איתם. זוג בפנים, וירק את חניכיו ילידי ביתו 18 ו-300 וירדוף אדם. הם היו כבר בדן, רדף אותם אדם. נזדוף אדם? מחברון אדם. נשבע אחיו... קרוב שבו. לא גר בסדום.
לא תהיה גם בסדום, הפליט, כן, הוא בא אליו, הפליט הגיע אליו, הוא אמרים לו שהוא היה, עכשיו הוא אמרים לו היה נמצא, והוא עטף הדן, חזר אומרים מה זה דן, בגלל ששם היה עגל שעשה ירבם בדן, לכן הוא קשה שלוחו. החטא שבעתיד כבר משפיע עליו. כן, איזה פדן, הוא יחלק עליהם לילה, הוא בעבדיו. כתוב מפורש שלא היה רק אחד, הוא בעבדיו. לכן לא הבנתי את מה שחזרנו אותם להגיד של יזר. אני חושב של יזר כעולה היה יקר. אבל כתוב פורש שיש כאן יותר, גם על הערים וגם עבדיו. היה גבר דפן לחובה של משרול את הנשים. זאת אומרת, מכאן למד אורד וינגיט איך להילחם. ציבור, צבא קטן יכול לעשות דברים גדולים בזכות החושך. למד את זה מכאן מאברהם. למד שאברהם השתמש כאן גם בשיטות אסטרטגיות, לא רק בניסים וקיבה, בניסים כמו שחזר אומרים שהקש והפר נהיה לחרבות וחיצים. אז רש"י אומר לא נמנע מגלל ההפוך, שהלילה, שהלילה לא מנע אותו מהמלחמה. הוא לומד, הוא היה אסטרטג, עוד בבדיגית, הוא טוען הפוך. בגלל שזה לילה אפשר היה יותר לעשות את זה. גם גדעון עם 300 איש ניצח את הצבא מדיין בגלל בעלת הלילה הזאת. הוא ניצל את זה בפועל, הוא השתמש בשיטה הזאת להתקיף את הערבים. את הכנופיות של הערבים הוא התקיף אותם תמיד להפתעה באמצע הלילה. הם לא ידעו כמה כוח שמתקיף אותם. לכן, זאת אומרת, הוא השתמש בה, הוא לקח את הפסוקים האלה כדוגמה איך להילחם. כוחות קטנים נגד צבא גדול. הפתעה שבאה מכמה כיוונים. כשאתה מתקיף מכיוון אחד, אז הם יכולים להתגונן, אבל כשאתה בא מכמה כיוונים, הם לא יודעים מה סדר הכוחות שמתקיף אותם, ואז הם מסוגים. הוא לומד שכאן כתוב עניין אסטרטגי. רש"י אומר שזה כתוב הפוך, שזה לילה, וחלק אני אומר, למרות הלילה, שגדלותו של אברהם, שאברהם לא, לא התחשב במכשולים ועיכובים, אלא יצא למלחמה גם למרות הלילה, אבל הוא למד הפוך מרש"י. ושניהם צודקים, השאלה רק מה היה שם באמת, אני לא יודע. הספונה לומד כמו וינגיט ויחלק עליהם לתרבולה כדי שיחשבו שקמו כל הספונות עליהם כמו שחשבו הרם ואמרו כי שכר מלך ישראל עלינו כי זה מהתרבולות שלא יראו שיותם מעטים כמו שהיה צריך לטוף ובמורה ודפו אחרי ודפקו בלילה. היה כן, הכיר אותם ורדפים את חובה שם עושה את זה. שם נעצר, שם ויחלק עליו לילה, אומר יונתן, את המדרש שכאן הקדוש ברוך עשה לו נס, חצי לילה השאיר לו את זה למצרים, למכת בכורות במצרים. פה נתנו לו זכות לנצח פה בנס, השאירו את החצי הנס הזה. כן. עכשיו, מה זה בירק את חניכיו? יש מדרשים אחד ומשהו, נתן להם כסף וזהב. קנה אותם, הבטיח להם, זאת אומרת, נתן להם הרבה כסף כדי שיסכימו לצאת למלחמה. פירוש שני, הורג
כתב בדברי תורה. בשמאל לדמשק. חובה, אנחנו לא מוכר לנו מקום כזה. לכן אומרים חז"ל, היה חטא. חובה זה לשון חטא. אין מקום ששמו חובה, ודן קורא חובה, שם עבודת אלילים. שעתידה להיות שם. טוב. והיה השם את כל הרכוש וגם את לא תחיל ברכוש וישי וגם את אנשים ויהיה טעם. מה זה משמאל מה? אז הוא משמאל לדמשק. דן משמאל לדמשק, כשאתה עולה מצפון, לכיוון מערב. אתה הולך, כשאתה עולה לכיוון צפון, אז דן נמצאת בסוף מצפון לדמשק. משמאל פירוש מצפון? לא, כשאתה עולה מדרום לצפון, אז הדמשק היא מולך, ואז אתה... דן זה שמאל, זה שמאל, בצד שמאל, לכיוון מערב, זה צד שמאל שלך, שאתה הולך מדרום לכיוון הצפון, הפנים שלך לצפון, אז, כן. אז דן זה, זה בצד שמאלך. אין כאן שום משמעות לזה, אלא מלבד מה שחז"ל אומרים שהזכות נגמרה כאן, בגלל החטאים של בניו בעתיד, נגמרה כאן הזכות. רדף את מה שנשאר מהם עד שנזכר החוב של העתיד להיות לדן שהיא צפונית לדמשק. כך אומר יונתן. מדוע מזכירים בדמשק, אני לא יודע בדיוק מה הדבר. כתוב שירושלים תגיע עד דמשק, אני לא יודע אם זה רוצה לרמז על מה שיהיה בעתיד, אבל אני... בגאולת ישראל העתידה שנגיע עד דמשק. למה הוזכרה עד דמשק? קשה לי להבין. אלא אם כן שיש כאן רמזים לעתיד, כן יש כאן רמזים על יציאת מצרים, על חצי הלילה של מצרים. אני אסתכל על המדרשים, אולי יש כאן רמז, משהו כזה. או שנגיד, כיוון שכתוב בהמשך, דמשק אליעזר, אליעזר בא מדמשק. אולי בגלל זה בא להגיד לנו כאן דמשק. אזכיר לנו כאן את זכותו של אברהם יחד עם זכותו של אליעזר. נפלים משמאל של אליעזר המכה בהם, וזה משמאל לדמשק. אני רבי בחיי כאן, אני לא רואה כאן את הקטע בשלמותו, רק ציטוט חלקי. דמשק נזכר כאן בגלל אליעזר. לא בגלל אליעזר, או בגלל העתיד לעבור מה שאני אומר, כתוב ירושלים תגיע דמשק. או... גבול, דמשק יהיה חלק מירושלים? ירושלים תתפשט על כל ארץ ישראל, תגיע דמשק.
כבר אנחנו רואים, ירושלים הייתה מאוד מצומצמת. אתה רואה מהגבולות של ירושלים העתיקה, תוסיף קצת על ירושלים העתיקה, תוסיף למה שהיום. ירושלים היום זה פי, אני יודע, פי 20-30 פעם ירושלים של פעם, או פי 50 פעם. היא תתרחב, היא תתפשט, זאת אומרת, השכונות הרצת בתים כנראה עד המשק. או כוונה שאנשי ירושלים יגורו בכל הארץ עד המשק. כמו שהיום מחיר הדירות גרם שאנשי ירושלים לא יכולים לגור בירושלים. קונים דירות בכל הארץ. בהשפעתה של ירושלים, אני אומר, כי מציון תצא תורה, ודבר השם ירושלים שתתפשט, תצא ותתפשט בכל הארץ. כך אפשר אולי לפרש שירושלים תגיע לדמשק, בכוונה, אנשי ירושלים יהיו כל כך רבים, שהילדים שלהם כשיקימו בתים יצטרכו לצאת מירושלים, והיום גם כן זה כבר קורה בכל הארץ. הנכד שלי מתחתן בעזרת השם שבוע הבא, אז הוא קנו לו דירה בחיפה. כי פה אי אפשר לקנות דירה, זה יותר מדי. אז אני לא יודע מה זה דמשק כאן, אמרתי לכם, או שכמו שפה, אני רואה לפי, אולי מרמז הלשון כמה משמאל דמשק, לכן היינו נופלים משמאל של אליעזר, המקים משמאל. בין המסק, אליעזר שנקרא דמשק, אני לא בואו נראה מה קרה. הוא ניצח. מה כתוב? וישב את כל הרכוש לא יודע למה כתוב וישב את כל הרכוש, מה זה מעניין? בגלל ש... אולי בגלל שבא להגיד לנו שלמרות שהוא השיב את הרכוש הוא לא לקח את זה לעצמו כלום. בא להגיד את גדולתו של אברהם. השיב את כל הרכוש וגם את לוט אחיו ורכושו. לפעמים אני לא מבין מה מעניין יותר לרכושו של לוט. אם אני אומר שכל העניין של הרכוש בא להגיד לנו שהוא לא לקח לעצמו כלום, טוב, של לוט בטח לא ייקח את הקרוב שלו. וגם את העם, כל העם של סדום. יש פה מדרש מעניין מאוד, אני לא יודע איך, איפה לפרש אותו כפשוטו. תודה. פה כתוב כך. הנשים והעם, איפה הילדים? את הילדים הוא לא יחזיר, הילדים התגיירו, יחזיר אותם, חזרו בתשובה. למה זה לא יציל את זה? זה לא מחר כך. ורבי יהודה אמר, אנשים את השם ישיב טוב לא יחזיר, עמדו ונתגיירו וגדרו ערוות אבותם.
פה בעיה גדולה מאוד עם אברהם אבינו. למה לא יזו אותו בתשובה? כן, ניצח בשביל אותם. הציל אותם. לכאורה היה צריך להפוך אותם לבדי תשובה. אז יש באמת הזוהר רוצה להגיד, שיחזיר אותם בתשובה. אז למה היה צריך להפוך את סדום? שאלה קשה לי בעיניי. את חז"ל מותחים ביקורת. יש מקום אחד במדרש שמותחים ביקורת על אברהם. למה החזיר אותם למלך סדום את האנשים? היה צריך להשאיר אותם תחת חסותו ולהחזיר אותם בתשובה. אם אני מקבל את המדרשים, כשיש כאן מדרשים שאומר שזה אותם בתשובה, אז למה החריב אותם? למה הם היו רעים? אנשי סדום רעים, בפרשת השבוע של השבוע, אנחנו קוראים על סדום, על החטאים הנוראים של סדום והחורבן של סדום. אחר כך אני מדבר על... אני מדבר מה, למה הוא מחזיר אותם, למה הוא מסכים להחזיר אותם. למה הוא לא מחזיק אותם ומחזיר אותם בתשובה? למה לא מחזיר אותם בתשובה? אם מחזיק אותם... באמת יש ביקורת, באחד בגמרא יש ביקורת עליו. כשאדם מציל משבי, עם שלם, עם חייב לו משהו. הוא לא היה לבד, היה לי מעבדים פה. יש לו את עבדים. כסף זה שני דברים, אנחנו כאן מדברים על ה... למה לא יוצא אותם בתשובה? זאת אומרת, הוא יכול היה להגיד, אני הצלתי אתכם, ככה תעבדו. כמו שהוא עשה עם האוכל. נתן לאכול לכל מיני אורחים, אחר כך שבאו לשלם, אמר, אל תשלמו לי. תשלמו, תודו למי שנתן את זה. זה כפי אמיתי. או שתשלמו עשר זהבים על כל דבר, או ש... או שתגידו תודה לקדוש ברוך הוא. זה כפייה כזאת. נכון. תשובה דכתיב גם את אותו. כמו שהוא השיב אפילו, יצרה בעל כוחו שם בתשובה. עמדו בנית ואירוע ילדים. אני מרגיש כאן ש... זה הפריע פה לחז"ל. למה לא יחזיר אותם בתשובה? אז באמת יש שיטה שאומרת שהוא יחזיר רק את הילדים. המבוגרים אי אפשר. כבר משקיעים בחטא. את הילדים הוא לא יחזיר ויחזיר אותם בתשובה. יהיה אותם. אז העולם החריב את סדום אחר כך. ואני הייתי מרגיש
המדרש בתפילתו של אברהם בפרשת השבוע שהוא רצה לצאת לסדום, כאילו אולי הרגיש את הבעיה שזה אחריותו, שאם אולי מחזיר אותם, היה מחזיר אותם בתשובה, אז לא היו מתים מאנשי סדום. זה לא סתם הוא מבקש את סדום, הוא מרגיש אחריות עליהם. כך מתחיל להידלק בי רעיון שהוא מרגיש אחריות, הוא לא היה כאן שלם עם עצמו. אולי אם היה עוזר אותם בתשובה, לא היה נכרע. לכן הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותם בזכות צדיקים. טוב, יותר מזה אני לא יודע להגיד לכם. הפסוק הבא גם פסוק קשה. יכול להיות שחזרו בשאלה, חזרו בשאלה, זה גם קורה. שאם אנשים לא יצילים, לא רצינים, אבל חוזרים בשאלה, חוזרים בשאלה. גם זה קורה. כן, זה היה עם אנשי נינווה. בהתחלה עשו תשובה גדולה, אחר כך חזרו והיה צריך להעניש אותם. נינווה נאכזבה אחר כך, בגלל החטאים שלה. למרות שעשו תשובה גדולה בזמן יונה. אפשר להגיד מה שאתה אומר. ויעקב בירדפם, הלשון הכפולה הזאת, יש כאן מדרש מאוד מעניין, לא שמתי לב כלום למדרש הזה. ויעקב אברהם, וירדפם הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו עשה מאמץ התחלתי, והקדוש ברוך הוא גמר את ההצלחה, את הקדוש ברוך הוא עשה. ויעקב בירדפם, כך אומר המדרש, ויקם אברהם, וירדפם הקדוש ברוך הוא. מלמד שהקדוש ברוך הוא הורג ואברהם רק עודף. וכי יש אדם עודף והרוגי, ואברהם עודף והקדוש ברוך הוא הורג. ותנחום, וכי יש אדם עודף את ההרוגי, והקדוש ברוך הוא הורג מה שהקדוש ברוך הוא. אברהם הורג מה שהקדוש ברוך הוא עודף. ויקם אברהם וירדפם. הניסים היו גדולים. אין כאן מקום לחפש דרך טבע, כמו שאנחנו הסברנו קודם. מה שאורד וינגיט למד מכאן, והוא הוכיח את זה, שזה אפשר לעשות את זה. הוא לימד את היהודים להילחם בלילה, להתקיף את הערבים מכמה כיוונים בלילה, עם כוח קטן, אבל ההפתעה היא לצדנו. וכך הוא הצליח. וכמה קרבות שהוא ניהל. עכשיו פסוק י"ז, פסוק קשה. מה רוצה פסוק? ויצא מלך סדום לקראתו אחרי שלום הכותל, כזה אמר לו שלא נאמר שווה, מה כתוב פה? בא המדרש ואומר שלא, שהוא בא בגאווה. רב אבא בר כהנא אמר, התחיל לקשקש בזנבו, אמר לו, מה? אתה ירדת לכבשן אש וניצרת, גם אני ירדתי לחמר וניצרתי. הוא בא לומר, זאת אומרת, אחרים רוצים לפרש כשהוא בא להגיד לו תודה. זה הגיוני. הוא בא להגיד לו תודה, וגם על קי צדק בא להגיד לו תודה. אבל
ההמשך, הפירוט כאן תמוע. עמק שביב עמק הנר, מה זה בא? אומר רש"י שהחליטו להמליך אותו, את אברהם אבינו. עמק שווה. ישבו כל אומות העולם, קיצצו ארזים, עשו בימה גדולה, והושיבו בתוכו למעלה וכעסים עליו, אמרו לו שמעין אדוני. אמרו לו, מלך אתה עלינו, נשיא אתה עלינו, אלוהה אתה עלינו. אמר להם, אל יחסר עולם מלכו, אל יחסר אלוהו חלילה. אל עמק שווה עמק המלך. שכולם הסכימו לעשות אותו מלך. עוד אומר המדרש, עמק המלך, נשבעו לו כל האומות שלא נלך מעתה אחרי עבודה זרה. במקום שנשבעו לו לאברהם כך, הם עתידים להישבע למקום ולמשיח שלא ילכו אחרי עבודה זרה. זה מה שרצינו להגיד, למה לא ניצל את המלחמה הזאת, להחזיר אותם בתשובה. אז המדרש רוצה לומר, אין הכי נעמי. שלפחות באותו רגע הייתה התעוררות גדולה להפסיק את עבודה זרה. נשבעו לו כל האומות שלא נלך מעתה אחרי עבודה זרה. עמק השבועה. לא כתוב. אבל הם ממליכים אותם רב. אברהם הופך להיות מלך על כל הארץ. על כל הארץ, ואז הוא דורש מהם, דבר ראשון, את השבועה נגד עבודה זרה. וזה טוב, זה יפה, אז מובן גם באמת למה הוא הסכים להחזיר את זום, הוא חשב שהם חזרו בתשובה והתבדו את העם. אנחנו רואים בהמשך שהם המשיכו בחטאים הגדולים. זה מקל עליי את השאלה ששאלתי קודם. למה אברהם אבינו מחזיר אותם? תחזיר אותם בתשובה. לפי המדרש הזה, זה מובן. כיוון שהם באו ונשבעו שלא יעבדו עבודה זרה, אז הוא חשב שהוא גמר את התפקיד שלו בזה. אז התברר שזה לא נכון. וגם מלכי צדק, טוב, זה כבר למחר שמתאר.